שלום לכולם. השבוע אנחנו נקיים הלכה חד פעמית, חד שנתית, והוא לא להוסיף על העליות. ועוד ברוב השבתות של השנה אפשר להוסיף עליות כמה שרוצים, דווקא בשירת האזינו ישנו איסור המופיע בשולחן ערוך, מכיוון שצריך לשמור על המסגרת שהייתה במקדש. בכל שבוע, כאשר הקריבו את קורבן מוסף, השיר של יום היה מפרשת האזינו. וחילקו את זה לשישה חלקים, וגם בקריאת התורה שלנו, מהעלייה הראשונה עד העלייה השישית, אנחנו חייבים לשמור על המסגרת הזו. והשאלה שאני שואל היא מדוע? הרי אנחנו לא במקדש, אנחנו בבית הכנסת. אנחנו לא מקריבים קורבנות, אנחנו קוראים את קריאת התורה. מדוע ישנה חובה כל כך גדולה לשמור על אותה מסגרת? ונדמה לי שהתשובה היא בדיוק מה שחווינו בראש השנה, וכמובן נחווה לצערנו גם ביום הכיפורים. והוא לנסות את כמה שניתן לעשות את מה שאפשר גם במגבלות הקורונה. אמנם אין בית מקדש ואין קורבנות, אבל בוא נשמור על מה שניתן בציפייה לימים טובים יותר. וזה לדעתי המסר של ההלכה הזו. בוא נשמור על מה שהיה במקדש בציפייה שבעזרת השם יהיה טוב יותר. ועד אז ננסה כמה שניתן לנסות ולהסתדר עם מה שיש. מאחל לכולם גמר חתימה טובה ושבת שלום.